אנחנו מציינים היום שני אירועים חגיגיים. ישיבת העבודה הראשונה של הממשלה ה-35 כאן בירושלים, וכמובן ציום יום ירושלים של בירתנו הנצחית הבלתי מחולקת. אנחנו מעלים את ירושלים על ראש שמחתנו, אנחנו מפתחים אותה, אנחנו מקדמים אותה בתחומים שונים, ואני חייב להגיד שהפיתוח הזה והמעמד של ירושלים, אלה קיבלו רוח גבית מהחלטתו ההיסטורית של ידידנו נשיא ארצות הברית, הנשיא טראמפ, כשהחליט להכיר בירושלים כבירת ישראל, ובזה תיקן עיוות היסטורי, וגם החליט להעביר את שגרירות ירושלים כאן לבירתנו. ואני יכול לבשר לכם שמדינות נוספות כבר עשו את הצעד, או בדרך לעשיית הצעד הזה. אני יכול להגיד שהיום אני מבקש ממנכ״ל משרדי, מנכ״ל משרד מורשת, יחד איתך שר האוצר ישראל כץ, להכין תוכנית מיוחדת בסכום של 200 מיליון ש"ח להמשך פיתוח וחיזוק ירושלים. זה חשוב לנו גם בעידן הקורונה, זה חשוב, כי ירושלים תמיד בראש שמחתנו. ואני יכול לסיים ולומר, לשנה הבאה בירושלים הבנויה והבריאה.